בוקר טוב לכולם. אני נרגשת לפתוח את הבוקר הזה בכנס המהווה חלק מחגיגות שנת האחיות והאחים של העמותה הישראלית למחקר בסיעוד. בדיוק לפני שנה, בחודש דצמבר, מיד בסיום הכנס השנתי של העמותה בבית החולים שהתקיים בבית החולים סורוקה, בו נכחו למעלה מ-200 אנשים והוצגו כ-90 עבודות מחקר שונות ומרשימות שנעשו ברחבי הארץ, התחלנו לחלום על חגיגות המחקר שנקיים בשנת 2020, שאחת ממטרותיה הייתה לשפוך אור על העשייה המחקרית בסיעוד בארץ ובעולם. אך לא תיארנו לעצמנו, כמו יתר בני האנוש של הפלנטה הזו, שהתוכניות של כולנו עומדות להשתנות. גם לא תיארנו לעצמנו שעשייתנו המבורכת של האחיות והאחים העובדים בשדות הקליניים השונים תוצג בדרך קואותנטית. כזו שתחשוף את הציבור הרחב למשמעות האדירה והאמיתית שלנו במערכת הבריאות. בהזדמנות זו, אני רוצה לומר בשמי ובשם כל חברי העמותה הישראלית למחקר בסיעוד, תודה לכל עובדי הבריאות כולם ולאחיות ולאחים בפרט בארץ ובעולם, הפועלים לילות כימים מתוך ערכים עמוקים של נתינה, מקצוענות ואהבת אדם, להצלת חיים ולשמירת איכות חייהם של אנשים רבים, בריאים וחולים כאחד. הכנס היום הוא ההוכחה לכך שהמחקר הפך להיות חלק מה-DNA המקצועי שלנו. אף על פי ולמרות הקורונה המסרבת להיעלם מתוכנו, בחרנו לקיים את הכנס ה-17 של העמותה הישראלית למחקר בסיעוד, ולהציג 16 מחקרים שנבחרו בקפידה והם בעלי משמעות ותרומה רבה. חשוב היה לנו לקיים את הכנס ולפתוח אותו לקהל הרחב כדי להראות כי מעבר לעשייתנו בשדות הקליניים השונים, אחיות ואחים רבים בוחרים מתוך התבוננות מעמיקה בצורכי מערכת הבריאות ובצורכי האדם כאדם לבסס עשייתם במחקר ולעיתים תוך כדי עבודה בתנאים שאינם מקלים. תודה ענקית לקריה האקדמית אונו, אשר מארחת ומלווה אותנו, מאפשרת לכל הדבר הזה לקרות. כמובן שהתוכנית הייתה שתוזמנו להתארח כאן, אך נשתדל להנעים את זמנכם גם מרחוק, במשרדכם, בחדריכם או בסלונכם הפרטי, ולשדר עבורכם חוויה מעניינת ומלמדת. תודה מיוחדת לישי כץ ולאיילה רשף על תמיכתם בארגון כנס זה. אני חווה גם תודה ענקית לחברת נאופארם ישראל, אשר תומכת בכל שנה בעמותה שלנו ובעשייה המחקרית בסיעוד. והבוקר זוהי חגיגה כפולה. אנו מקיימים בחירות השנה לוועד המנהל של העמותה. רשאים להצביע אך ורק חברי העמותה, ואפשרות ההצבעה תיסגר בשעה 10:30 בדיוק. לקראת סיום הכנס אנו נכריז על חברי הוועד המנהל החדש ועל העומד או עומדת בראשה. בהזדמנות זו, אני רוצה לומר תודה ענקית לחברי הוועד היוצאים, דוקטור מרילה לאוננקו, גזברית העמותה, דוקטור סמיון מלניקוב, דוקטור שלומית בלומנטל, דוקטור שרון עצור פלד, דוקטור אפרת דנינו, גברת פלורה חיים, גברת אלה גולשמיט וגברת מיטל פנחס, מזכירת העמותה האחת והיחידה שלנו. תודה על עזרתכם ותרומתכם בקידום העמותה. עשייה ונתינה תוך כדי עבודה אינטנסיבית היא איננה ברורה מאליה, ועל כן תבורכו. אני שולחת איחולי הצלחה רבים למתמודדים הטריים, מלאי המוטיבציה והרצון להיות חלק מעמותה התנדבותית זו, הפועלת למען קידום העשייה המחקרית בסיעוד בישראל. השנה, אני מסיימת את תפקידי כיושבת ראש העמותה לאחר 7 שנות פעילות, ומתוכן כשנתיים כיושבת ראש. אין ספק שבמהלך שנות התנדבותי בעמותה נחשפתי לעולם קסום ומרתק של עשייה מחקרית ענפה ברמה בינלאומית, בעלת תרומה רבה לאוכלוסייה כולה. זכיתי לפגוש אנשים מופלאים ומיוחדים מכל קצוות הארץ, ממקצוע הסיעוד וממקצועות אחרים שלימדו אותי בכל יום מחדש דבר אחר על נתינה, השקעה ואכפתיות. אך יותר מכל, אני זכיתי לפגוש אחיות ואחים, מלאי תשוקה לעבודתם, למטופליהם, למקצוע ולמחקר. ראיתי אנשי מקצוע מהמעלה הראשונה שמאמינים בקידום, בחדשנות ובמחקר,
ומוכנים לצאת מקו הנוחות שלהם כדי לקדם מחקר. אז על כל אלה ועוד, אני רוצה להכיר תודה על שנים נפלאות ובעיקר מלמדות. העמותה הישראלית למחקר בסיעוד מקיימת מדי שנה שני כנסים, כנס ביניים למטרת למידה וכנס שנתי המהווה חגיגת מחקר בו מציגים אחיות ואחים רבים מרחבי הארץ את מחקריהם בדיוק כפי שנראה כאן היום. את כנס האמצע השנה קיימנו לאור הקורונה באמצעות וובינארים מקוונים בנושאי מחקר שונים. לעמותה יש גם עיתון מקצועי המתפרסם אחת לשנה. השנה התפרסמו בעיתון מחקרים בנושאים שונים של חינוך, אתיקה בזמן קורונה, הבטחת איכות מנקודת מבט היסטורית, תוכנית התערבות למניעת פיצי לחץ במטופלים המחוברים למכונת האקמו ועוד. פלורנס נייטינגל, אם המקצוע, אשר לזכרה מציינים את שנת האחיות והאחים, הוכיחה עוד לפני 200 שנה במלחמת קרים, כיצד איסוף נתונים וניתוחים סטטיסטיים יש בהם כדי לזהות, לשפר תוצאים ולהציל נפשות. היא הוכיחה זאת באמצעות מחקר מבוקר שהראה כי ניתן לשפר תחלואה ולמנוע תמותה אם נקפיד על היגיינת ידיים נאותה. היום אנחנו 200 שנה אחרי, ואני חושבת שלו פלורנס נייטינגל, זיכרונה לברכה, הייתה יכולה לראות כיצד עשייה מחקרית נטמעה במקצוע הסיעוד, היא הייתה מתמלאת נחת וגאווה. הכנס היום הוא במתכונת שונה במעט מהשנים הקודמות. השנה בחרנו להציג את המחקרים בצורה סיפורית, כהרצאות בסגנון טט-טוקס. החוקרים התאמנו לזה, ואני אדע לכך שזה היה לא פשוט. תוך כדי עומס עבודה ואילוצים רבים, שחלקם הגדול קשורים בהתמודדות מול נגיף הקורונה במערכת הבריאות. תודה למאמן טל ליפשין, שעבד קשה כדי לאמן את המרצים. תודה לכל המרצים שיציגו כאן היום, אני מאחלת לכם הצלחה רבה. לידיעתכם, ההרצאות יפורסמו באתרי המדיה השונים, כך שתוכלו לחזור ולראות את ההרצאות אם תחפצו בכך. הכנס מחולק לשלושה מושבים. בסיום כל מושב אנחנו נאפשר לשאול שאלות בעל פה, ולמי שמעוניין יש אפשרות לרשום את השאלות בצ'אט המופיע על גבי המסך, ואנו נענה על השאלות מיד בסיום המושב. לאחר השאלות תוכלו להתרענן ולראות את הפוסטרים שיוצגו על גבי המסך. אני מאחלת לכם בוקר פורה, מהנה ומלמד. כעת אני מתכבדת להזמין לבמה את דוקטור אורלי תורן, ראש החוג לסיעוד בקריה האקדמית אונו, לשאת את דברי ברכה ולשתף אותנו במחקר שביצעה על עמדותיהם של חולים בנוגע לשימוש בשירותי בריאות דיגיטליים בזמן הקורונה. דוקטור אורלי תורן, בבקשה. ברוכים הבאים כל באי הכנס ה-17 של העמותה הישראלית למחקר בסיעוד. שמי אורלי תורן ואני ראש החוג לסיעוד, מומחית בניהול ומדיניות בסיעוד. אני רוצה לברך אתכם לכנס כזה שעוד לא היה, כמו שכתבנו בהזמנה, מקוון, רחוק, דיגיטלי. אז ברוכים הבאים לקריה האקדמית באונו וכל המצטרפים אלינו. חוקרים וחוקרות, מנהלים ומנהלות, אחים ואחיות, וכל אלה שהמחקר מעניין אותם. לפני 20 שנה, אז הייתי מנהלת הסיעוד בשיבה, צלצלה אליי אילנה מרגלית, מי שהייתה אז מנהלת בית הספר לסיעוד בבלינסון, ואמרה לי שהיא יוזמת מחקר בסיעוד, ואמרה, אורלי, את חייבת לקפוץ על העגלה. הגיע הזמן, היא אמרה, אנחנו כבר ילדים גדולים, יודעים לעשות הרבה דברים, וכעת חשוב גם לשים את המחקר במרכז העניינים. עבדנו ביחד, כמדומני, 6 שנים, אולי קצת יותר, עם קבוצה נבחרת של אחיות מובילות בהנהגתה. התכנסנו מדי חודשיים ולא הרפאנו מקידום מהלכים שונים הקשורים למחקר בסיעוד. מעבר להקמה האדמיניסטרטיבית של העמותה, קיום יום מחקר של עמותה אחת לשנה, הקמה של העיתון גוף ידע שהוא Peer Review Journal, בו נתנו במה לאחיות ואחים לפרסם מחקרים בשפה העברית. המהלך החשוב ביותר בעיניי הוא שכנוע של מנכ״ל משרד הבריאות דאז, פרופסור אבי ישראלי, בשיתוף של דוקטור שושי ריבה, להכיר במחקרים שאינם ניסוי בבני אדם
כמחקרים אותם יכולה להוביל אחות באופן עצמאי. החוזר שיצא בשנת 2006 והכיר במחקרים שאינם התערבותיים ככאלה אותם יכולים להגיש לוועדת הלסינקי מי שאיננו רופא, יצר פתח לאחים ואחיות לפעול באופן עצמאי ולשלוט בכל תהליך המחקר בצורה עצמאית. אני רואה כמה התהליך הזה מהותי. בעצם היותי עד לא מזמן יושבת ראש ועדת הלסינקי במרכז הרפואי הדסה, ועדת הלסינקי למחקרים שאינם התערבותיים. אני מובילה גם היום את החלק הזה בוועדת הלסינקי הגדולה ורואה אחיות חושבות, יוזמות, מתכננות, כותבות, מפעילות ומפרסמות באופן עצמאי ובצורה שווה לאנשי סגל אחרים. בגאווה רבה אומר כי מה שאני רואה הוא התפתחות חיובית ביותר והערכה של עמיתים לעשייה המחקרית הסיעודית. חלק מאיתנו נתפסים כשווים לחוקרים אחרים ובעלי ידע ייחודי המאפשר ייעוץ בנושאי מחקר שאיננו ניסוי קליני. רק לחשוב שעד לפני הוצאתו של החוזר, אחות הייתה צריכה להישען על רופאים כדי להגיש כל בקשה של מחקר. בנוסף לכך, אני שמחה לראות פעילות מחקרית שעברה שינוי מהותי בעשורים האחרונים, וממחקרים המתרכזים במדידת תחושות של האחות ושביעות רצון, יש שטף מחקרים הממוקדים בחולה, בהבנת תהליכי החולי והריפוי שהוא עובר ובצרכים שלו. התוכנית היום היא עדות חיה לתהליך זה שבו אחיות שואלות שאלות קליניות וסיעודיות במטרה להבין טוב יותר את הסיטואציה הקלינית ולהביא לפתרונות מקצועיים לאותה שאלת מחקר. זה מקסים לראות ובעיניי מביא את העשייה הסיעודית למקום מאוד מקצועי ומוערך, גם עובדות וגם חמלה ואין יותר מכך. אז אתם נמצאים וירטואלית לצערנו בקריה האקדמית אונו, אנחנו לא יכולים לארח אתכם באופן פיזי, אבל בקריה הזאת פתחנו לפני כשנה את החוג לסיעוד. זהו החוג הצעיר ביותר בינתיים בארץ, והוא משתלב בפקולטה למקצועות הבריאות, שמונה היום כשישה חוגים, שניים מהם לתואר שני, ניהול טיפול ושיקום. הקמת חוג חדש ונטילת אחריות של חינוך של דור חדש, הנה אתגר גדול. ביחד עם כל הסגל המקצים והמקצועי שלנו והסגל התומך של הקריה האקדמית, אנחנו רוצים לברך אתכם וברוכים הבאים. אז אם בתקשורת דיגיטלית אנחנו עוסקים, אני רוצה להציג בפניכם מחקר שעשינו בתחום הרפואה הדיגיטלית. אני אציג לכם אותו במספר דקות, את עיקרי הדברים בלבד. את המחקר יזמנו דוקטור סימה רייכר ואני. סימה היא אחות ומרצה בכירה בחוג, ובשלב מאוחר יותר הצטרף אלינו גם דוקטור טל סלע, שהוא מרצה בחוג, פסיכולוג וסטטיסטיקאי. סימה ואני, מומחיות בניהול ומדיניות בריאות, החלטנו לשלב את המומחיות הזאת יחד עם שורה של מחקרים הקשורים לשירותים במדיה הדיגיטלית. יצאנו למחקר עם התובנה שההאצה העולמית בהתפתחות הטכנולוגית והמהפכה הדיגיטלית מזמנת אפשרות ליישם ולפתח אסטרטגיות מגוונות לצורכי אבחון, טיפול ומעקב, לרבות שימוש ברפואה מרחוק, הטלמדיסין, כמו שאנחנו מכירים אותו. עם ההתפתחות הטכנולוגית, אנחנו יודעים שמשתנה אצל המטופלים תפיסת הזמן, המרחק ואופן ההתקשרות עם המטפלים, כולל שינוי ביחס לאופן הצריכה של שירותי הרפואה. גם בישראל קיימים מחקרים מועטים על עמדות של מטופלים באשר לידע הקיים אצל המטופלים בנוגע לשימוש בטכנולוגיות דיגיטליות ולנכונות המטופלים להשתמש בהם לקידום הבריאות שלהם. לכן המטרה שלנו הייתה לבחון ידע ועמדות של מטופלים בהקשר לשימוש בטכנולוגיה דיגיטלית לצורך קבלת טיפול או ייעוץ רפואי כמענה לבעיה בריאותית. כיוון שלא מצאנו שאלון בספרות, החלטנו לבנות שאלון מתוך כלל הספרות שקראנו, לתקף את השאלון
ולצאת למחקר. במהלך העבודה על השאלון, התחלנו לשמוע על הווירוס המסתורי, וצקצקנו בשיניים איזה מסכנים הסינים, בוואן ואחר כך בסין כולה, ותוך כדי עבודה, וממש בסיום ההרכבה ותיקוף של השאלון, הווירוס הזה התקדם אלינו, ולכן החלטנו להוסיף למטרות המחקר גם מספר שאלות העונות על החלק של שימוש בשירותי בריאות בזמן הקורונה, עמדות של צרכני בריאות לגבי צריכת שירותי רפואה דיגיטליים. את החלק הזה של המחקר אציג לכם היום. אז מה אנחנו יודעים על הנושא של צריכת שירותי בריאות דיגיטליים מהעולם? אנחנו יודעים שככל שהטכנולוגיה מתפתחת, כך משתנה אצל המטופלים תפיסת הזמן והמרחק ואופן התקשורת אחד עם השני, כולל שינוי ביחס לאופי הצריכה של שירותי הרפואה. ככל שהשימוש בטכנולוגיה מתקדמת הוא נגיש, נוח וקל יותר, כך אפליקציות רפואיות משפיעות על סוג התקשורת בין מטופל למטפל. ככלל אנחנו יודעים שקיימת שביעות רצון גבוהה משימוש בשירותים דיגיטליים, אבל הקשר בין מטפל למטופל הוא ערך משמעותי לא פחות עבור המטופל מזמינות השירות. אנחנו יודעים שקיים מחסור במידע על ההשפעה של מאפיינים סוציו-דמוגרפיים בנוגע לשימוש ברפואה מקוונת ולגורמים השונים העשויים להעלות את השימוש בטכנולוגיה זאת. ואנחנו יודעים גם ששכיחות השימוש בקרב בני ה-75 היא הנמוכה ביותר, וכי יש להם קשיים מרובים בשימוש בשירותים מקוונים. לעומת זאת, המשתתפים בני 65 עד 74 באופן מפתיע דומים לקבוצות הגיל האחרות. בימי הקורונה, שהתאפיינו בסגר ובידוד של מאות אלפי ואולי מיליונים של אזרחים, השימוש ברפואה מקוונת עלה בתחילת המגפה פי 100, ולכן המטרות הספציפיות שלנו לגבי המחקר היו למפות עמדות של מטופלים כלפי השימוש בשירותי בריאות מקוונים במהלך הקורונה, ובכלל זה מיפוי עמדות כלפי הצורך בשימוש בתקופת המשבר, העדפות של מטופלים להגיע למרפאה ושביעות רצון מהשירות. כמו כן, רצינו להעריך את השפעת העמדות כלפי השימוש בשירותים מקוונים לגבי השימוש העתידי בהם, ולהעריך את המידה שבה המטופלים שינו את עמדותיהם כלפי השימוש ברפואה מקוונת או בשירותי רפואה מקוונים בעתיד. יצאנו למחקר חתך בקרב אוכלוסיית מבוגרים דוברי עברית בעלי יכולת שימוש במחשב. המחקר הופץ באמצעות אתרים ספציפיים כמו מוטקה וכמוני, וכן בשיטת כדור שלג, ובסך הכל ענו לנו על המחקר 693 אנשים. אז מה מצאנו? מצאנו שבימי קורונה רוב המשיבים מעדיפים שלא להגיע באופן אישי למרפאה. שביעות הרצון משירותי רפואה מקוונים גבוהה באופן יחסי. רוב המשיבים מדווחים על כוונה להשתמש בשירותים מקוונים בעתיד, ורק מיעוטם שינו את דעתם לגבי רפואה מקוונת, והצורך להשתמש ברפואה מקוונת קשור חיובית למוכנות להשתמש בשירותים אלה ולשינוי הדעה לגבי שירותי הרפואה המקוונת. המנבאים לשימוש עתידי ברפואה מקוונת קשורים להיותך גבר, חולה כרוני, שבע רצון מהשירות, הצורך שלך להשתמש בשירותים והרצון להגיע למרפאה. מתוך הממצאים הללו אנחנו מסיקים כי הגבלת הגישה לשירותי בריאות יוצרת הזדמנות בקרב שירותי הבריאות להאיץ ולהרחיב את השירותים המקוונים. סיפרה לי אחת האחיות מקופות החולים בשבוע שעבר כי צריכת שירותי הבריאות המקוונים, המכוונים לקשר שבין מטפל למטופל, שינתה מגמה, וכי 60% מההתקשרויות בשבוע האחרון היו מקוונים. למרות זאת, יש חשיבות להמשיך לעמוד את רצון הציבור להשתמש בשירותים אלה ולכוון את המדיניות בהתאם לפילוחי אוכלוסייה ספציפיים. אנחנו נמצאים בעידן מרתק של שינויים דחופים ומהותיים בתחומים הקשורים לתקשורת בין אנשים, מטפלים ומטופלים. חשוב שנמשיך להבין את מהות הקשרים הללו והשינויים שהם עוברים
על בסיס הטכנולוגיה הפורצת ללא גבולות לכל שטח של רפואה וסיעוד. תודה רבה לכולכם על ההקשבה, ושוב, מאחלת לכולנו כנס פורה ומעניין. בוקר טוב, אנחנו מתחילים את המושב הראשון. אני מבקשת לשמור את כל השאלות לסוף המושב. נשתדל לתת אפשרות לכולם לשאול את החוקרים אחרי סיום ההרצאות. אני מתכבדת להזמין את גברת לילי פרלמן, האחות הראשית של כללית. לילי תספר לנו היום על עבודה שנעשתה בתחום סיעוד לאן דרכנו. בבקשה. אני רוצה לקחת אתכם למסע קצר בזמן, שנה אחורה. לא יודעת אם אתם זוכרים את החיים הקודמים שלנו לפני המגפה. נובמבר 2019, אנחנו נערכים לשנת האחות 2020, 200 שנה להולדת פלורנס נייטינגל, ובין היתר אנחנו החלטנו לעשות מחקר בקרב האחיות בכללית, 13,000 אחיות, לבדוק מה העמדות שלהם כלפי המקצוע, בהווה, מה המבט שלהם לגבי העתיד. ואז המגפה פרצה לחיינו, שינתה את חיינו, שינתה את העולם כולו. אנחנו מיד הבנו שלאחיות יש תפקיד מרכזי, וכפי שהמגפה משפיעה מאוד על מערכת הבריאות, היא משפיעה כמובן על האחיות שנמצאות בקו החזית, ואז 5 חודשים לתוך המגפה אנחנו מחליטות לעשות סקר נוסף ולבדוק מה זה עשה לעמדות של האחיות. אז מה בדקנו? בסקר הראשון, המטרה שלנו הייתה לבחון את עמדות האחיות בנוגע לתפקיד המקצועי שלהן. ובסקר השני, אנחנו רצינו לדעת האם חל שינוי בעמדות של האחיות בעקבות המגפה. אז הסקר הראשון בוצע בדצמבר 2019, והסקר השני ביולי 2020. וסך הכל ענו על הסקר 3,616 אחיות, מכלל מוסדות הכללית, מהקהילה ומבתי החולים. המדגם מתחלק באופן שווה, אבל יש לציין שמכלל המשיבים בסקר, אחוז האחיות והאחים שיש להם תפקיד ניהולי היה גבוה יותר מהייצוג שלהם בכלל האוכלוסייה. את התוצאות אנחנו נציג, אני אציג, למול צמתים מקצועיים של האחיות בישראל. הנקודה הראשונה שבחרתי להציג היא הנושא של המומחיות הקליניות. רוב המוחלט של המשיבים והמשיבות אמרו שהם רואים את ההתמחויות הקליניות שיש להם משמעות גוברת והולכת במערכת הבריאות, למקצוע וגם להן באופן אישי, והעמדה הזאת היא כמובן בהלימה למדיניות של מנהל הסיעוד ושל הכללית. לנו היום יש בכללית 50 מומחיות, עוד 50 נמצאות בקנה ועומדות לסיים בקרוב, ושנה הבאה עומדות לצאת עוד כ-70 אחיות ללימודי מומחיות. ויש לנו תוכנית מקיפה למימוש היעדים של משרד הבריאות ושלנו בכללית. נושא נוסף שבדקנו, שבדיעבד מאוד מאוד התחבר לקורונה, היה נושא של שימוש בטכנולוגיה. מרבית האחיות בעד שימוש רב יותר בטכנולוגיות ושינוי לאורך הקריירה. רוב האחיות מעוניינות להתנסות בתחומי עבודה שונים והן חושבות שזה מונע שחיקה, אבל מה שמעניין ששואלים אותן, הן עצמן מעדיפות להמשיך לעבוד בתחום הקליני בו הן עבדו בעת הסקר. נושא נוסף שבדקנו הוא תפקידים קיימים ועתידיים. לדעת רוב המשיבים והמשיבות, חלק מסוים מהעבודה של האחות ניתן להעביר לאנשים אחרים. מצאנו שככל שרמת ההשכלה של האחיות והאחים בסקר גבוהה יותר, כך הם יותר סבורים שאפשר להעביר חלק מהתפקידים לאנשים אחרים. לדעת רוב הנשאלים, 94% מהנזכרים, נזכירה לכם 3,616 נבדקים, חשוב לשמר את הטיפול הישיר בחולה, כל המשיבים ענו שצריך לעשות הפרדה בין הטיפול הישיר שיש לשמר, כגון הדרכה, טיפול תרופתי, טיפול בפצעים, נקזים, צנתרים, ביצוע עומדנים ומעקבים. רוב המשיבים, וזה לא מפתיע כמובן, מוכנים לוותר בעתיד על ניהול וסידור, מכשור רפואי ולוגיסטיקה, כדומה ואדמיניסטרציה. נושא שהיה מאוד בכותרות בשנה לפני המגפה, וגם היה סכסוך מקצועי, הנושא של הבקרות שהחיות עושות. שאלנו מה דעתם? רק 36 אחיות סבורות שיש להעביר את זה למקצוע אחר. אז אם אני עושה חשבון, זה אחוז מהמשיבים והמשיבות. אקדמיזציה, אני אגיד בסוגריים שלדעתי זאת בכלל שאלה מיותרת, לא צריך לשאול אותה, אבל שאלנו.
אז למעל, מעל מחצית מהמשיבים סבורים שיש בארץ מקום להכשרה לכל סוגי החיות, כולל החיות מעשיות. לגבי השאלה, אם הייתם בוחרים במקצוע הסיעוד, שוב, 70% ענו שכן, ויש קבוצה אחת מיוחדת שהם נטו יותר להשיב שלא, וזה אחים ואחיות עם תואר שני, עם ותק של 10 עד 20 שנה במקצוע, ללא תפקיד ניהולי. אז זה מסר למנהלים, תשימו לב לקבוצה הזאת. לא נמצא שהחיות סבורות שהאקדמיזציה תעלה את שביעות הרצון, אך במקביל הן מצביעות על הצורך בשינוי דעת הציבור על המקצוע. מסלולי קריירה, מחצית מהמשיבות והמשיבים מעוניינים להתפתח במסלולים קליניים, אחיות מן השורה כמחצית מעוניינות להתפתח גם בתפקיד ניהולי, ושיעור דומה מציין כי הוא ירצה לעסוק בעתיד במחקר ואקדמיה. שיעור האחיות שהיו בוחרות במקצוע השנית עלה במקצת בסקר השני, הבחירה במסלולי קריירה לא השתנתה, אבל יש כאן נקודה מאוד מעניינת, נמצא שינוי מאוד גדול במוכנות של האחיות לעסוק במדיניות בריאות. בסקר הראשון מעל 70% השיבו שהן רוצות לעסוק בזה, ובסקר השני רק 8%. אני לא יודעת אם זה ממצא אקראי, יכול להיות שהם ראו מה קורה למי שעוסק במדיניות בריאות ואיך תוכנים אותו, אז הם החליטו שזה פחות מתאים להם. נושא מעניין שהיה לנו אפשרות לבדוק אותו, זה הנושא של משך המשמרות הרצוי. בסקר הראשון 38% ציינו כי 8 שעות זה המשך המועדף, שיעור דומה מעדיף 6 שעות, ובעד עבודה של 12 שעות היו 11% מהאחיות. בסקר השני יש עלייה משמעותית במספר האחיות שמעוניינות לעבוד 8 שעות. אני מזכירה לכם, הם התנסו ב-12 שעות, כנראה פחות אהבו את זה. האחיות מעדיפות משמרות קצרות. אחיות בעלות ותק מעל 30 שנה מעדיפות משמרות קצרות יותר מאשר אחיות עם ותק נמוך יותר, זה כמובן ממצא הגיוני. עמדות הציבור, האחיות סבורות שקיים פער בין התפקיד בפועל לבין דעת הציבור. בסקר השני, האחיות סבורות שהפער ירד. בסקר הראשון, 91% מהאחיות אמרו שיש פער, ובסקר השני, 75%, זה עדיין פער. וכששאלנו אותם איך לדעתכם אפשר להתגבר על הפער, יש פה נתון מאוד מעניין, האחיות אומרות שזה באחריותן. 92% אמרו שזה באחריות האחיות, והם השיבו שלרמת ההשכלה של האחיות יש השפעה על התפיסה הציבורית, ולא היה הבדל בין הסקר הראשון והשני. אז אני אסכם. מרבית הנשאלים והנשאלות הסכימו עם כך שיש להעביר חלק מהתפקידים מהאחיות לבעלי מקצוע אחרים. רוב מוחלט של האחיות מעוניינות לשמר את הטיפול הישיר במטופלים. 84% בסקר השני השיבו שהיו בוחרים פעם נוספת במקצוע. 73% סבורים שיש פער בין המקצוע לאשורו לבין תפיסות הציבור. תפיסת הפער עולה ככל שאחות משכילה יותר. 65% מעוניינים להמשיך בקריירה קלינית ו-51% בקריירה ניהולית. זהו, עד כאן, ותודה לדוקטור מרינה לאוננקו מהמערך שלי, ולכל מי ולדוקטור לימור יריב, שהכינו את הסקר, הפיצו אותו, והתוצאות מלמדות אותנו, אני חושבת, נושאים מעניינים. תודה. תודה רבה ללילי על ההרצאה המרתקת. וכעת אני מתכבדת להזמין את רינה גביסון ממרכז רפואי קפלן. רינה תציג לנו מחקר שעסק בעמדות הצוות כלפי טיפול בסוף החיים. בבקשה, רינה. בוקר טוב, שמי רינה ואני אחות מומחית קלינית בטיפול תומך, וכשבע שנים מרכזת את התחום במרכז הרפואי קפלן. הנושא שעליו אני רוצה לדבר הוא נושא שבעצם רובנו מנסים לא לחשוב עליו, אבל הוא מעסיק את כולנו בשלבים השונים של חיינו, ובעיקר של חיי היקרים לנו. לפני כחודש הגיע מטופל בן 96, עם כאבים בחזה, אנמיה, ועל רקע זה עבר התקף לב. החולה הגיע מעט מבולבל, בדרך כלל צלול לדברי המשפחה. ברקע הוא סובל מאי ספיקת כליות כרונית ומאי ספיקת לב בשלב הסופי. הרופא ביקש ממני לבדוק את האפשרות להעביר את המטופל לחדר מוגבר במחלקה פנימית, שהמשמעות בעצם היא לנטר את המטופל כל הזמן ובמידת הצורך לבצע פעולות של החייאה והנשמה. שאלתי את הרופא האם בדק עם המטופל ועם המשפחה לגבי העדפות,
האם הוא מעוניין בפעולות החייאה והנשמה במידת הצורך. הרופא מאוד כעס על השאלה ואמר לי, מה נראה לך? ברור שהחולה זקוק להחייאה והנשמה. שאלתי שוב, היות והרופא סרב לשאול את השאלה, ביקשתי ממנהל חדר המיון לבדוק את העדפות המטופל עם המטופל והמשפחה, והתשובה שלהם הייתה חד משמעית לא לבצע פעולות החייאה והנשמה. החולה הוא עבר למחלקה גריאטרית, לחדר רגיל, ושם הוא עבר את כל הטיפול. ב-2005 משרד הבריאות הכנסת חוקקה חוק, את חוק החולה הנוטה למות, שבעצם יוצא מתוך הנחה שכל אדם רוצה לחיות ולא משנה מה. אבל הוא מאפשר למטופל לבחור את הטיפול שהוא מעוניין, אם הוא מגיע לסוף החיים והוא סובל ממחלה קשה שנקראת חשוכת מרפא. החוק עוסק בעצם בחובה של הרופא לידע את המטופל לגבי מצבו ולגבי ההידרדרות של המחלה. החוק מחייב את מתן הטיפול הפליאטיבי לאיזון סימפטומים ולטיפול בסוף החיים. החוק מחייב את הצוות הרפואי והסיעודי לידע את המטופל והמשפחה לגבי האפשרות למלא הנחיות מקדימות רפואיות ואו למתן ייפוי כוח. החוק אוסר על המתה ועל המתת חסד. ב-2015 מערכת הבריאות התארגנה לבקרה למתן טיפול פליאטיבי. הבקרה נעשתה במערכת האשפוזית. הבקרה כללה גם טיפול בסוף החיים. למרות כל ההכנה שבית החולים עבר, הציון שבית החולים קיבל היה נמוך. הבנתי שהדבר קשור יותר לחינוך ארוך השנים שהצוות עובר, וגם לעמדות האישיות על רקע זה. החלטנו בהנהלה הראשית לבדוק את העמדות של אנשי הצוות לגבי טיפול בסוף החיים וטיפול מקל על סבל. פיתחנו שאלון שכלל קטגוריות עם רמות הסכמה, וגם פרטים דמוגרפיים שכללו את המחלקה בה איש המקצוע עובד, את המקצוע, היכן למד את המקצוע, וגם לגבי ותק ורמדתיות ועוד קטגוריות. השאלון חולק למחלקות אשפוז, למיון המבוגרים, וגם למכונים אונקולוגיה והמטולוגיה. ההיענות של הצוות הייתה של 60%, כש-80% מהעונים היו נשים. הקטגוריות שבדקו בעצם את העדפות המטופל והעדפות המשפחה היו בשאלות כמו, אני נוהג לבדוק עם המטופל ועם המשפחה מהם העדפות שלו לטיפול. בחולה עם מחלות קשות, אני מברר איתו את הרצון שלו להמשיך לקבל טיפולים. במידה והחולה נמצא במצב שהוא מדרדר, אני בודק איתו את האפשרות להמשיך לקבל טיפול מאריך חיים, שכולל החייאה, הנשמה, הכנסת זונדה. ולגבי טיפול מקל על סבל, אני מיידע את המטופל ושואל האם הוא מעוניין. לגבי קטגוריות שעוסקות בהתייחסות האישית של המטופל, של האיש הצוות, אני מרגיש נוח לדבר עם המטופל ועם איש הצוות לגבי מתן טיפול מקל על סבל, או לגבי שאלות, לגבי קטגוריה שעוסקת בעצם, אני מרגיש נוח ללוות את המטופל ואת המשפחה בתהליך הפרידה, בתהליך סוף החיים. השאלון עבר תיקוף ומיימנות בציון של 0.79, ובעצם נבדקו הקטגוריות והתקבלו תוצאות מפתיעות בחלקן ומפתיעות נתמכות על ידי הספרות. בתוצאות שנתמכו על ידי הספרות בעצם נמצא שהצוותים שנמצאים בקשר ארוך טווח עם המטופלים והמשפחות, כמו במכונים ההמטולוגיה והאונקולוגיה, מאוד קשה להם לדבר עם המטופלים על טיפול בסוף החיים, גם כשהחולים צלולים,
והם מרגישים הרבה יותר נוח לשוחח עם בני המשפחה לגבי המצב הזה, ובעצם גם כשהחולה צלול. דבר נוסף שנמצא זה שהצוותים בחדר המיון בעצם לא הרגישו נוח במתן טיפול בסוף החיים. לגבי תוצאות מפתיעות, היו שאנשים שלמדו את המקצוע שלהם בחול, היה להם הרבה יותר נוח לשוחח עם המטופלים והמשפחות לגבי העדפות ולגבי טיפול מקל על סבל, ובעצם צוותים שעברו סדנאות מסר, הרגישו נוח לדבר עם המטופלים על העדפות. לפני כשבועיים הגיעה מטופלת לאחת המחלקות הפנימיות והתבקשתי להתערב לגבי סוגיה שעלתה. הגברת בת 87 הגיעה עם קוצר נשימה מאוד קשה, חוברה לחמצן, הבן שהוא מיופה כוח, ביקש שלא לבצע פעולות מעריכות חיים ולתת לה טיפול מקל על סבל. המטופלת הגיעה עם אי ספיקת לב קשה על רקע של מסתה מיטרלי קרוע, שהוא לא בר טיפול, יש דמנציה מתקדמת וברקע יש סרטן מעי שהוא לא פעיל. מנהל המחלקה התלבט מאוד לגבי הבקשה של הבן ואמר שהוא לא מבין את הבקשה. שוחחתי עם שניים מהילדים, שבעצם אחד מהם זה המיופה כוח. והבן מאוד מאוד כאב והיה לו קושי בהתמודדות במשך השיחה, מתוך העובדה שהוא גם בן, גם מטפל עיקרי וגם מיופה כוח, ובעצם מתחיל תהליך של פרידה למרות כל האחריות עליו. הבת בעצם מאוד גיבתה את הבן, והבנו שבעצם יש מקום לכבד את הבקשה של האימא, היות ובעצם היא בשלב הסופי דווקא במחלה הלבבית. המטופלת קיבלה את הטיפול לאחר שיחה עם מנהל המחלקה, להקלה על סבל וסיימה את החיים על פי רצונה. אז מה יש לנו עם הנושא שבעצם פתחתי איתו, שאנחנו מנסים לא לחשוב על הנושא הזה, אבל כולנו בעצם כן מתעסקים ביום-יום, ובעיקר לגבי האנשים היקרים לנו. אז יש אפשרות למלא הנחיות מקדימות רפואיות ו/או מיופי כוח למנות. את הטפסים ניתן להוריד דרך אתר משרד הבריאות או אתר משרד המשפטים. ניתן למלא את הטפסים ביחד עם רופא, אחות מוסמכת או עובד סוציאלי, וגם עורכת דין. ואת הטפסים האלה אנחנו מכבדים כדי שהאדם יוכל לסיים את החיים על פי רצונו ועל פי כבודו. בעקבות השאלון שקיבלנו את התוצאות, בעצם מחלקות הפנימיות עברו תהליכי איכות בנושא טיפול בסוף החיים. יש שיפור בתיעוד של העדפות גם המטופל וגם המשפחה, ואנחנו נמצאים עכשיו בסדרה נוספת של הדרכות של צוותים, גם בחדר המיון וגם צוותים חדשים של סיעוד ורפואה. תודה רבה. תודה רבה לרינה על ההרצאה המעניינת, וכעת אני מתכבדת להזמין גברת שרית לוי ממרכז לבריאות הנפש באר יעקב. שרית תציג לנו את העבודה שעסקה בקשר בין ביטויי מיניות מטרידים לבין איכות הטיפול וכוונות הצוות לעזוב את מקום העבודה. בבקשה, שרית. שלום, שמי שרית לוי. אני סגנית מנהלת הסיעוד במרכז לבריאות הנפש באר יעקב, נס ציונה, מבן, שבס. אני רוצה לפתוח בסיפורי מקרה שהובאו לי ידיעתי במהלך הכנת העבודה ממקומות שונים. מקרה ראשון. במהלך אינטראקציה בין אח למטופל, המטופל שולח יד לעבר המפסעה של האח. מסיבות שונות האח לא מדווח, אך הוא נמנע מלהתקרב למטופל. בהמשך זה קורה שוב, אבל הפעם
הצוות מבחין בכך. כששאלו אותו למה הוא לא אמר כלום, הוא ענה, הוא חולה, מה יעשו לו? אני חדש, אני לא רוצה להיות הבעייתי. מקרה שני, במהלך העברת משמרת, אחד המטופלים ניגש לאשת צוות ושואל אותה, כמה את לוקחת? 100 שקל? היא מגיפה בכיחוך מתוך מבוכה. זה לא הפעם הראשונה שזה קורה. במשמרת הקודמת הוא רדף אחריה עם הצעות ורמיזות מיניות. היא כמובן דיווחה לאחרי משמרת, שהעיר למטופל, אבל לא מעבר לזאת. אחד ההערות של הצוות באירוע היה, נו, אנחנו יודעים איפה אנחנו עובדים. מקרה שלישי, במהלך ארוחה, אחד המטופלים דורש לקבל מנה שלא לפי התפריט המותר לו. למרות שהוא קיבל מספר הסברים מהצוות, הוא כעס מאוד. ומאותו רגע הוא החל לפנות לאשת צוות עם קללות וביטויים בעלי תוכן מיני. האירוע הזה לא דווח. כששאלו אותה למה היא לא אמרה כלום, היא ענתה לא צריך. אני סופגת. אני אלך הביתה וזה יעבור לי. יש לי יכולת הכלה. אלה רק שלושה סיפורים מיני רבים. נושא המחקר שלי הוא הקשר בין ביטויי מיניות מטרידים מצד מטופלים, שחיקה נפשית והתייחסות ארגונית לביטויי מיניות מטרידים, לבין איכות הטיפול וכוונת עזיבה בקרב צוות מטפל בתחום בריאות הנפש. אני מודה, בהתחלה היססתי לגשת לנושא, בעיקר משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא, חששתי שלא יהיה שיתוף פעולה של הצוות. מדובר בנושא מאוד בעייתי, לא אוהבים לדבר עליו. אבל מניסיון העשייה בשדה הקליני, הנושא מתעורר לדיון אחת לכמה חודשים בעקבות ביטויי מיניות מביכים של המאושפזים. הסיבה השנייה היא שאחד המשתנים שבחנתי הוא התייחסות הארגון לתופעה. וזה יכול להתפרש כאקט ביקורתי שיפוטי כלפי ההנהלה. לכן היה לי חשוב תחילה לקבל את ברכתם של מנהל בית החולים ומנהלת הסיעוד. השלימו את המחקר 131 אנשי צוות מתחום הסיעוד, הרפואה ומקצועות הבריאות. כולם עובדים במחלקות האשפוז בבאר יעקב ונס ציונה. המדגם היה מדגם נוחות, והנתונים נאספו באמצעות שאלון מובנה למילוי עצמי. בשנים האחרונות, המודעות לביטויי מיניות מטרידים בעבודה הולכת וגוברת. לביטויי מיניות מטרידים השלכות חמורות, הן על מצבו הנפשי, הן על רווחת העובד ותפקודו, הן על יחס ואיכות הטיפול, והן על היעדרויות ואף עזיבה של מטפלים את מקומות העבודה. למרות העיסוק הרב בביטויי מיניות מטרידים של מטפלים על ידי עמיתיהם, העיסוק בביטויי מיניות מטרידים של מטפלים על ידי מטופלים אינו זוכה לסיקור ולבדיקה מעמיקים גם בארץ וגם בעולם. נמצאו דיווחים בודדים הבוחנים את התופעה בקרב צוות רפואי. הנושא נחשב לטאבו בקרב חוקרי התנהגות מטופלים באשפוז. בנוסף לזאת, היום לא קיימת מדיניות הנהלה ברורה. הנורמות הקיימות מקלות על התופעה. צוותים מעטים מקבלים הכשרה והדרכה נכונה כיצד להתמודד. במחקר הנוכחי, ממוצע הציונים למשתנה מידת החשיפה לביטויי מיניות מטרידים מצד מטופלים נמצא נמוך. אך יחד עם זאת, המשמעות היא שבממוצע זה הנבדקים נחשפו לפחות פעם בשנה. ולמרות שבספרות עולה של הסיעוד הסיכוי הגבוה יותר להיחשף, במחקר הנוכחי נמצא שרופאים ומקצועות הבריאות נחשפו יותר. יש לציין, במחקר הזה הסיעוד היווה כמחצית המדגם. אחד ההסברים לממצא הוא שבמהלך הזמן העובדים חווים תהליך של נורמליזציה, המאפשר להטרדות להיות חלק משגרת העבודה שלהם. זאת אומרת שביטויי מיניות מטרידים הם חלק בלתי נפרד מהעבודה. ובנוסף לזאת, העובדים מסכימים שבמקרים רבים, ההתנהגות הלא הולמת היא תוצאה של המחלה והליקוי הקוגניטיבי, לכן כלל לא ראו בכך הטרדה. ממצא מעניין נוסף הוא שלמרות הדיווחים בספרות על כך שמידת החשיפה גבוהה יותר בקרב נשים, עדיין ניתן לראות שגברים נחשפים לביטויי מיניות מטרידים במהלך עבודתם. אלא שמנטליות מצ'ואיסטית ולחץ עמיתים ממזערים את הסיכוי של גברים לדווח בתדירות גבוהה כמו נשים.
בישראל, גברים ונשים חווים ביטויי מיניות באופן שונה. גברים רואים בכך כחלק ממערכת יחסים ידידותית, והם לא מתייחסים לבדיחות מיניות או להקנטות כאל הטרדה. אחת מאשרות המחקר הייתה שימצא קשר בין מידת החשיפה לביטויי מיניות מטרידים מצד מטופלים לבין תפיסת איכות הטיפול בעיני המטפל. אך במחקר הנוכחי לא נמצא קשר בין המשתנים. אחד ההסברים הוא שאנשי הצוות עושים הפרדה בין תנאי העבודה והמפגעים למיניהם לבין הקפדה על איכות הטיפול, ורואים באיכות הטיפול כערך עליון. הסבר נוסף ניתן למצוא בהקשר לתת דיווח על אירועים אלו, ולכך יש מספר סיבות. החשש של הצוות לפגוע במטופל המטריד, הקושי של הצוות להגדיר מהו אירוע של הטרדה, סטיגמות של קבוצת עמיתים, תפיסת העובד כלא מקצועי, החשש שמא דבר לא השתנה לאחר הדיווח, ואף החשש לאבד את מקום העבודה. למעשה, במחקר זה דנו לראשונה במשתנה חדש, משתנה שלא קיים בספרות, התייחסות הארגון לביטויי מיניות מטרידים מצד מטופלים. מאחר והמדד פותח במסגרת המחקר הנוכחי, נבנה ותוקף כלי התייחסות ארגונית לביטויי מיניות מטרידים מצד מטופלים. השאלון שפותח הפגין מיימנות טובה, והוא כמובן יוכל לשמש למחקרים עתידיים בתחום. ממוצע הציונים למשתנה התייחסות ארגונית נמצא בינוני, כלומר, התייחסות ארגונית קיימת, אך היא לוקה בחסר. מחקרים קודמים בנושא התנהגות לא הולמת גילו שהתנהגות זו היא פונקציה של גורמים ארגוניים, כגון סובלנות גבוהה והכחשה של ההתנהגות הפוגעת. העובדים עשויים לחוש במקרים רבים שאין להם דרך אחרת להגן על עצמם מפני ההתנהגות הפוגעת, אלא לעזוב את מקום העבודה. למעשה, במחקר הזה נמצאו קשרים בין המשתנה החדש, התייחסות ארגונית, לבין כל שאר המשתנים במחקר. מידת החשיפה לביטויי מיניות מטרידים, שחיקה נפשית, איכות הטיפול וכוונת עזיבה. הדוח הלאומי למדע, הנדסה ורפואה לשנת 2018 בנושא הטרדות מיניות מדגיש את הנטל של הטרדה המבוצעת על ידי מטופלים וקורא למדיניות מוסדית יזומה וברורה כדי להיאבק ולטפח בשינוי התרבות. ממסקנות הדוח עולה שבתי החולים לא יכולים למנוע את ההתנהגות הלא הולמת, אבל הם יכולים להציב התנהגות מצופה, התורמת לתרבות המוסדית. בתי החולים יכולים להעביר מסר ברור. אנו לא נסבול הטרדה בשום צורה שהיא. וברמה האישית, עבורי, עבור שרית, במהלך העבודה התחדדה בי ההבנה עד כמה חשוב להקשיב לדאגות הצוות, לחוויות שלהם, ועד כמה חשוב לעודד אותם לדווח על האירועים הללו. יש לחזק שוב ושוב את הזכויות הבסיסיות שיש לצוות בבריאות הנפש. הזכות שיתייחסו אליהם בכבוד. הזכות שירגישו בטוחים בעבודה. והזכות לא לסבול הטרדה בשום צורה שהיא. העצמת הצוות באמצעות הדרכה ומדיניות עשויה להקל על נזקים עתידיים, להגביר את שלום הצוות ולשפר את רווחתם. ולפני סיום, שאלה. אם הייתי שואלת, מי נחשף לביטויי מיניות מטרידים במהלך עבודתו? למי מכם היה האומץ להרים את היד? תודה. תודה רבה לשרית על הרצאה מרתקת. וכעת אני מתכבדת להזמין את מר מורסי ג'בארה ממרכז רפואי רבין, שישתף אותנו בתוצאות המחקר על תופעת אי נימוסים במקומות העבודה. בבקשה, מורסי. שלום, אני מורסי ג'בארה. אני מרכז מחקר בסיעוד במרכז הרפואי רבין, ואני כאן כדי לדבר אתכם על מחקר בנושא אי נימוסים במקום העבודה. אי נימוסים בין העובדים לבין עצמם.
כמה מאיתנו חווינו אירוע לא טוב בעבודה שדיברו אליו לא יפה? צעקו עליו, העליבו אותו, השפילו אותו, דחקו בו הצידה ולא התייחסו אליו או התעלמו ממה שהוא אומר במכוון. ויש כאלה אירועים גם דומים אחרים. האירועים האלה, לצערנו הרב, קוראים חדשות לבקרים במקום העבודה. ואלה אירועים לא נעימים. אלה בעצם אירועים של אי-נימוסים. שאירועים כאלה של אי-נימוסים במקום העבודה קוראים, מה זה בעצם, איך זה משפיע על האווירה במקום העבודה? מה זה עושה לנו כעובדים? ואיך זה באמת לבוא למקום עבודה כל יום שאין בו כל כך אווירה טובה? אז אנחנו, ריקי זטלנד, לרה קסלמן, נילי חממי ואנוכי, מהנהלת הסיעוד של המרכז הרפואי רבין, הייתי אומר, ובצניעות, הרמנו את הכפפה ועשינו מחקר באמת אמיץ, ובדקנו את הנושא בבית החולים, אצלנו. אנחנו בדקנו את שכיחות אירועי אי-הנימוסין במרכז הרפואי רבין, וגם בדקנו את ההשפעה של האירועים האלה על העובדים, מבחינת צפיות רצון, וההשפעה של זה על הכוונה שלהם לעזוב את העבודה. אנחנו גם בדקנו איך העובדים שחווים אירועים כאלה, איך הם מתמודדים עם האירועים האלה. ואת זה בדקנו על כלל העובדים. רופאים, אחיות, כוחות עזר, עובדי משק ומקצועות אחרים. במילים אחרות, המחקר הזה שעשינו הוא היה מחקר רב סקטוריאלי. במחקר הזה אנחנו פנינו באופן ישיר לעובדים ושאלנו אותם שאלות ישירות. כמה מכם חוויתם אירוע כזה שהתייחסו אליכם לא יפה? התעלמו מכם. כמה פעמים קרה שעברתם אירוע של דיכוי או סיטואציה של התנשאות במקום העבודה? כמה פעמים קרה שצעקו עליכם ליד כולם, הלבינו את פניכם ברבים, התעלמו מהעמדה שלכם ובכלל התעלמו מכם ככה במכוון? ועוד כמה שאלות בכיוון הזה. אנחנו גם ביקשנו מהאנשים שירשמו לנו דוגמאות חיות מהשטח. במחקר הזה השתתפו 681 אנשים. 600 אנשים, 681 מהצוות. שזה מניין יפה. זאת אומרת, אנשים הצביעו ברגליים. ובהתאם גם התוצאות היו גם משמעותיות וגם מלמדות. אז מה מצאנו? אנחנו בית חולים מנומס, מתורבת, או שאנחנו חוצפנים? אז זהו, שמצבנו לא כל כך טוב. 75% מהמשתתפים במחקר הזה ציינו שעברו אירוע של דיכוי או סיטואציה של התנשאות במקום העבודה, בתדירות של פעם עד פעמיים בשנה לפחות. 73% מהאנשים ציינו שעברו אירוע כזה שהתעלמו מהם במכוון, דחקו בהם הצידה. כשני שליש מהמשתתפים ציינו שעברו אירוע שדיברו אליהם בצורה מזלזלת, משפילה, בגסות רוח, באופן מכוון. גם באותה תדירות של פעם עד פעמיים בשנה. 63% מהמשתתפים במחקר ציינו שעברו אירוע כזה שהלבינו את פניהם ברבים. ככה צעקו עליהם או דיברו אליהם לא יפה בפומבי. המספרים האלה הם מאוד גבוהים, אבל חשוב לציין ולומר שהסטטיסטיקה הזאת היא דומה למה שיש בספרות. זאת אומרת, מצבנו דומה למקומות אחרים בעולם. אותנו גם עניין לראות או לבדוק מי סובל מזה הכי הרבה. איפה זה קורה הכי הרבה? באיזה מחלקות? והתוצאות פה הן לא כל כך היו מפתיעות. אנחנו ראינו שאירועי אי-נימוסין קורים במקומות שבהם רמת הלחץ גבוהה יותר. אירועי אי-נימוסין שכיחים יותר במיון, טיפולים נמרצים וחדרי ניתוח. אחר כך בפנימיות, כירורגיות, ובסוף ביחידות ובמרפאות, שם באמת רמת הטנשן היא הרבה יותר נמוכה.
ואנחנו ראינו שגם האירועים האלה הם שכיחים יותר בקרב צוותים עם ותק של שנה עד חמש, ביחס לצוותים עם ותק של 10 שנים ומעלה, שהם באמת נחשבים יותר חזקים ויותר מבוססים. עוד אנשים שסובלים מזה בבית חולים יותר מאחרים, אלה צוותים עם מעמד מקצועי נמוך יותר מבחינת מוניטין. אירועי אי הנימוסין שכיחים יותר בקרב כוחות עזר ועובדי המשק, ביחס לאחיות, עובדי מנהל, רופאים ומקצועות פארה-רפואיים אחרים. אנחנו גם בדקנו במחקר הזה איך זה משפיע על העובדים, ואותנו גם עניין איך הם מתמודדים עם זה. ומה שמצאנו, גם באופן לא מפתיע, שאירועי אי נימוסין גורמים לירידה בשביעות הרצון של העובדים, ומגבירת הכוונה שלהם לעזוב את העבודה. זה לא הפתעה. ואיך הם מתמודדים עם זה? אז העובדים שחווים אירועים כאלה, הם משתמשים קודם כל בגישה או באסטרטגיה הקוגניטיבית. במילים אחרות, הם עובדים קודם כל מהראש. הם לא מגיבים באופן מיידי, הם קודם כל מתאפקים, אומרים שאנחנו מעדיפים קודם כל לקחת נשימה עמוקה, לחשוב על הצעד הבא. שיטה השנייה מבחינת תעדוף אצל העובדים להתמודד עם האירועים האלה, זה האסטרטגיה של שימוש במשאבים חיצוניים. זה חשוב מכיוון שזה ישפיע על התוכנית התערבות שלנו. אנשים לא כל כך רצים להיעזר בעמית או בבית חולים, אולי בגלל שהם לא כל כך מאמינים שמישהו יכול לעזור להם. ורק בסוף אנשים משתמשים בשיטה או בגישה האמוציונלית. תכלס, מבחינת התמודדות, אנשים קודם כל מתמודדים עם האירועים האלה מהראש. אוקיי, אלו היו המספרים, אלה היו ההשלכות, ואלה היו דרכי ההתמודדות. איך אנחנו, מה אנחנו עושים עכשיו? איך מתקדמים הלאה? או יותר נכון לשאול איך מתמודדים עם התוצאות האלה. מצד אחד, אנחנו לא רוצים ליישר קו עם חוצפה, עם אי נימוסין, ולא רוצים להבליג על אירועים כאלה. מצד שני, אנחנו לא רוצים לאבד את האנשים הטובים בינינו. אז אנחנו במרכז הרפואי מתכוונים לבנות תוכנית התערבות שבה יהיו כלים לעובדים, לצוותים שסובלים מזה, ניתן להם כלים כדי לאפשר להם שיהיה להם להיעזר, שיהיה להם תקשורת טובה. אנחנו רוצים ללמד אותם לדבר יפה, או לפחות לדבר באופן סביר, בצורה שהיא מתקבלת על הדעת. איך נעשה את זה? אנחנו מציעים שברמה המערכתית לעשות סדנאות ממוקדות מטרה. סדנאות קצרות שיכולות להשיג את המטרה הזאת, ללמד את האנשים איך לתקשר טוב, איך לדבר טוב, איך לכבד אחד את רעהו. אנחנו גם חושבים על עוד רעיון של להנגיש קו פתוח, טלפוני, לצוותים שיתמוך בהם ושידריך אותם בעיתות מצוקה. או אפילו להקים צוות תומך מתוך בית החולים, מתוך כוחותינו, שיתמוך בצוותים בעיתות מצוקה. ויש עוד כל מיני רעיונות שעלו על ידי צוותים ואנשים בתוך בית החולים. קהל נכבד, בסוף חשוב לציין שהנושאים של מחויבות ארגונית, שביעות רצון במקום העבודה ושימור עובדים, אלה נושאים שניתן לפתח אותם על ידי עידוד יצירת מקום עבודה שהוא מכבד, חומל ונימוסי. כשאנחנו עובדים תחת לחץ, בוא קודם כל נוריד טון הדיבור. וניקח נשימה עמוקה לפני שאנחנו מתפרצים. ונזכור כולנו שגם מילה אחת קטנה טובה יכולה לעשות הבדל גדול. תודה רבה. תודה רבה למורסי על ההרצאה המרתקת. וכעת אני מתכבדת להזמין את הדובר האחרון במושב זה,
מר חאלד אבו חוסיין, משורתי בריאות מכבי, מאגף הסיעוד, שהוא יספר לנו על התמעת מודל של טיפול אינטגרטיבי בחולה מורכב. בבקשה, חאלד. שלום לכולם, שמי חאלד אבו חוסיין, אני ממכבי שירותי בריאות, אגף הסיעוד. הנושא שלנו, הטיפול הנכון במטופל הנכון, טיפול אינטגרטיבי בחולה המורכב. תרשו לי ככה לספר סיפור קצר. מטופל שלנו, בן 56, ידוע כחולה סכרתי, לא מאוזן, עם יתר לחץ דם. בחצי שנה האחרונה, פעמיים אירוע מוחי, כתוצאה מהאירוע המוחי היה מאושפז לא מעט ימים. ברגע שהוא חזר ככה מהאשפוזים, אז נכנסנו ככה בכל המרץ לטפל בו, ואנחנו הפעלנו את השיטה שנקראת שיטה של טיפול אינטגרטיבי בחולה המורכב. השיטה הזאת מדברת על טיפול של צוות רב מקצועי, שבעיקר מטפל ומדבר על מה שנקרא רווחה כלכלית, רווחה חברתית, יכולה בהחלט להשפיע על הרווחה הרפואית, מה שנקרא, או טיפול נאות במטופלים עצמם. הצוות הזה עומד בראשו אחות, שהיא אחות אינטגרטיבית, עם תפיסה אינטגרטיבית, עם צוות רב מקצועי. המטופל שלנו, ברגע שנכנסנו לתמונה והתחלנו לטפל בו, אחות הצליחה לאזן את הסוכרת שלו ולהוריד לו את המוגבין ה-1C שלו, שהיה לפני זה 12 פלוס, ל-6.7. העובד סוציאלית בתוך הצוות הצליחה להשיג בעבורו קצבת ביטוח לאומי שהיה לו לפני זה אגב 1,400 שקל, בקושי התקיים, בקושי יכל להביא מזון הביתה, הצליחה להשיג לו קצבה בערך 4,000 שקל. לצערנו אותו אדם שהיה עם מחלת CVA לא הצליח להתנייד, בקושי יצא מהבית, היה בבדידות, והצלחנו להשיג בעבורו כיסא גלגלים מונע, וצריך להתנייד בצורה כזאת, גם צריך לצאת מהבית, וגם היה בסוג של בדידות וסוג של דיכאון, הצלחנו גם להוציא אותו מהנושא של הדיכאון. מה בעצם הסוד של כל העסק הזה? הוא טיפול אחר, שונה ממה שאנחנו מכירים היום, בכל הטיפולים השגרתיים המקובלים בכלל בכל מדינת ישראל, אגב, וגם בעולם, בקהילה. מי זה החולה מורכב? בטח ככה שאלה שאתם כולכים שאולים את עצמכם. חולה מורכב זה אדם שאנחנו הצלחנו ככה לחשוב עליו ולהגיד, אוקיי, מה הסוג של המורכבות? האם זה רק מורכבות רפואית? התשובה היא לא. מה שעשינו, בנינו מטריצה, שנקראת מטריצה של החולה המורכב, שמורכבת מכמה פרמטרים. בכל פרמטר נתנו ציונים בין 0 ל-3. למשל, גיל, לקחנו בני 50 ומעלה, וככל שעלה הגיל, ככל שעלה הציון. מחלות כרוניות, בן אדם שיש לו מחלה 2, 3, 4, 8, עד שבעצם ככל שעולה, הציון עלה. ריבוי תרופות, תרופות מסכנות חיים, מצב סוציאלי, מצב חברתי, ועוד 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 דברים נוספים שהיו, כמו למשל חולים גם דמנטים. מטופל כזה יכל לקבל ציון בין 0 ל-19. מה שאנחנו חשבנו, הכי נכון, לפחות בשביל המחקר שלנו, ולהתמקד בקבוצת המטופלים שיש להם ציון מורכבות בין 5 עד 10. למה דווקא את הקבוצה הזאת? כי אנחנו מאמינים שהקבוצה הזאת אפשר להשפיע עליה הכי הרבה. כמובן, הרצנו את המטריצה הזאת, יצא לנו עשרות אלפים של מטופלים, וכמובן התחלנו את הפרויקט שלנו והתחלנו לטפל בהם. המחקר שלנו התמקד בשיטה הזאת. האם באמת השיטה של הטיפול האינטגרטיבי זאת שיטה נכונה, טובה, יעילה, יכולה לתרום, לא יכולה לתרום למטופלים, כן או לא. ולקחנו 240 מטופלים בשתי קבוצות, קבוצה אחת שקבוצת ביקורת, שלא תערבנו בה, וקבוצה שנייה קבוצת המטופלים שתערבנו בהם. ואמרנו, בואו נסתכל עליהם. לפני התערבות, ניקח שנה לפני התערבות, וניקח שנה אחרי התערבות. האם באמת אנחנו יכולים להשפיע? וכמובן, לקחנו שתי הקבוצות האלו, שהן היו אמורות להיות זהות. זאת אומרת, לקחנו אותם אנשים, עם אותם מרכיבים, ציון מורכבות 5 עד 10, כמו שאמרתי, אותם אנשים שיש להם אותו גיל, אותו מין, אותו מצב סוציאלי, ועשינו ביניהם את הזיווג. היה לנו מאוד חשוב שהקבוצות האלה יהיו מאוד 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 דומות, ככל שאפשר, מבחינת המרכיבים שלהם, על מנת באמת לעמוד אמיתי, האם הדבר הזה הוא נכון בכלל למדינת ישראל ובכלל ברמה העולמית.
ומה שמצאנו, הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים, מאוד מעניינים. רצו כמובן את המחקר הזה לתקופה מאוד של 6 עד 8 חודשים, ומצאנו כמה דברים. אחד, מצאנו שאנחנו מצליחים להשפיע על מדדי הבריאות. מה זה אומר? שהצלחנו להשפיע ולאזן טוב יותר את הקבוצה של ההתערבות, לעומת הקבוצה שלא הייתה בהתערבות. מבחינת מחלות הסוכרת שלהם, מבחינת מחלות יתר לחץ דם ועוד מחלות נוספות, כולכם מכירים, יש מדדי איכות שנקראים מדדי איכות של בריאות בקופות החולים. במדדים האלו שבחנו אותם, מצאנו שאלה שהתערבנו בהם, מדדי איכות שלהם היו הרבה יותר טובים מאלה שלא התערבנו בהם. זה אחד. שתיים, מצאנו שהמטופלים האלו שהתערבנו בהם ביקרו יותר אצל האחות לעומת מטופלים שלא התערבנו בהם. גם ביקרו יותר אצל העובד סוציאלית, ביקרו יותר במספר הביקורים, זאת אומרת, הביקורים אפילו היו ברמות די גדולות. אנחנו לוקחים למשל אצל האחות, מטופלים שהיו בהתערבות, ביקרו 10 ו-12 פעמים בתקופה של 3 חודשים, לעומת מטופלים שלא התערבנו בהם. גם אצל דיאטנית וגם אצל רופאים שהם רופאים מקצועיים. באמת, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, מטופלים כאלו שהם מורכבים, שהם זקוקים לרופאים מקצועיים, דווקא לא ביקרו בהם הרבה. אצלנו בקבוצת התערבות כן הייתה ממש, היו ביקורים במספר מאוד גבוה, יחסית לקבוצת הביקורת. ומה שראינו, שקבוצת הביקורת התאשפזו יותר מאשר קבוצת ההתערבות. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים עליהם חצי שנה עד שנה קדימה אחרי התערבות, ראינו שדווקא קבוצת הביקורת מתאשפזת יותר וקבוצת ההתערבות שלנו מתאשפזת פחות. ככה שמסתכלים על סך הכל העניין הכלכלי, שגם אנחנו צריכים לדבר על כלכלת בריאות, אותם מטופלים שלנו שתערבנו בהם, הורדנו את סך העלות שלהם בתוך הארגון ל-23%. ומאיפה זה נבע בעיקר? דווקא מתוך האשפוזים. ומה ששמנו לב, שזה מה הדבר מאוד מאוד שמח אותנו, שמספר הטיפולים, מספר התרופות שנרכשו על ידי המטופלים שבהתערבות, הוא היה הרבה יותר גבוה מאשר קבוצת הביקורת. זה אומר שאותם מטופלים, כן הצלחנו להתערב בהם, הצלחנו להנגיש להם טיפול הרבה יותר טוב, והצליחו גם לרכוש את התרופות, אגב, גם בגלל שאנחנו גם התערבנו בחלקים הכלכליים. כשאני בא ואני אומר, הטיפול האינטגרטיבי, אני מדבר פה על משולש, אנחנו קוראים לו משולש הקדוש, שבא ואומר, כמו שאמרתי בתחילת הדברים שלי, שיש רווחה חברתית, רווחה כלכלית, אפשר להשפיע על המחלה, אפשר להשפיע למעלה, אפשר להוריד את הסיכונים, אפשר לאזן אותם קצת יותר טוב, ואפשר גם להוציא אותם מדיכאונות שלהם, ואפשר להוציא אותם מהבדידות שלהם, ולהביא אותם ולעשות אותם עבודה מאוד, מאוד גדולה בתוך הקהילה. אותם בקבוצת מטופלים, הנגשנו להם גם שירותים נוספים. זאת אומרת, אנחנו הבאנו להם גם שירותים שהם נמצאים בתוך החברה, כמו אגודות, כמו מתנדבים שגם עזרו להם להפיג את הבדידות שלהם. מה בעצם המסקנה שלנו? המסקנה שלנו בסוף המחקר הזה, השיטה האינטגרטיבית היא שיטה טובה ונכונה, ויכולה להשפיע על הבריאות של המטופלים. יכולה לאזן אותם טוב יותר, יכולה להפיג את הבדידות שלהם, יכולה לעזור להם להתמודד עם כל מה שקורה בתוך הקשיים החברתיים, וגם היא יכולה להשפיע עליהם מבחינה כלכלית. אז ככה שאנחנו מסתכלים על הטיפול האינטגרטיבי, כי המסקנות שלנו באמת גדולות מאוד, אני אתמקד רק ב2-3. אחד, צריך להנחיל את השיטה הזאת בכל מה שקשור לטיפול בחולים המורכבים במדינת ישראל. צריך להשפיע על משרד הבריאות וכל מקבלי ההחלטות בנושא הזה. 2, בעולם של הסיעוד צריך שתהיה אחות שנקראת אחות אינטגרטיבית. זה התפקיד שלה. היא עושה אינטגרציה בין כל השירותים וכל הטיפולים שנמצאים מסביב למטופל, ולרכז את זה ולהוביל את זה. היא לא רק צריכה רק לרכז, היא צריכה להוביל הפיבוט של הדבר הזה, וצריכה לקחת את זה קדימה, היא יכולה להשפיע בצורה מאוד מאוד משמעותית. זה בעצם קריאה להנהלת הסיעוד במדינת ישראל, להקים מה שנקרא תפקיד מהסוג הזה. כבר פניתי להם בכתב בנושא הזה, אבל אני קורא גם עוד פעם אחת שמשל דבר כזה יקרה. ושתיים, ולא פחות חשוב, שכל המערכת תתגייס לחשיבה אינטגרטיבית וטיפול אינטגרטיבי שיכול להביא את כל מה שצריך למטופלים ומסביבו וגם בטיפול התרופתי שלו, בטיפול היומבן של המחלה. תודה רבה לכם על ההקשבה, שלכם יום נעים. תודה רבה לחלד על הרצאה מעניינת, ובעצם אנחנו מסיימים את המושב.
לפני שאנחנו נצא להפסקה, יש לנו כמה דקות לשאלות. בבקשה שאתם שואלים שאלה, תציגו את עצמכם בשם ותגידו לאיזה מהחוקרים אתם פונים. אחרי השאלות יש לנו הפסקה עד למושב הבא. אני מציעה להשתמש בדקות האלה של הפסקה לצורך התבוננות בפוסטרים שלנו. וחברי עמותה, אתם מוזמנים להצביע, זאת הזדמנות האחרונה להצביע בבחירות לוועד המנהל החדש ולהשפיע על עתיד העמותה.